מתחילים. רציתי לעשות סרטים. לא הייתי עסוקה בכלל בזה שאני אישה במאית. אבל יש גברים שלא התרגלו עדיין שאישה היה בוס. כל גבר בכל מקום, כל אחד רוצה לגעת, לשלוח יד, להגיד עוד איזה הערה. בכל זאת התפתי אולי, לא? לא, אבל אם אתה רוצה לשתות, תסתכל אליי, אושי, תסתכל אליי. אתה אומר, הכל מתמוטט. עכשיו בוא נעשה את כל זה כשאתה מדבר אליי. אל תסתכל בנייר עכשיו, תסתכל אליי. פגשתי מישהו שיגבר בחיים שלי. אני רוצה לטפל בילד שלי לבד. אז אל תעשי סרטים. אני כן עושה סרטים. סצנה 102, 1. טייק אחד. עם סינימה. אני עושה סרט כל מה שאני מקווה וחולמת זה שכולם יאהבו אותו.